שלום חברים, כאן יאיר שטרנברג. היום אני עושה סרטון סיקור לגימבל ולקירה G2D. זה גימבל עם מנועי ברשלס, מנועים שיכולים להישאר הרבה מאוד זמן. יש פה רצועה כדי לחבר את הגימבל לרחפן, רצועה שקיבלתי המצלמה SJ Cam, שאני מחבר אותה עם גומיה, בגלל שהמקום שלה לא מספיק, בגלל שזה מקום בשביל ה-GoPro Hero 3. יש לזה פה מקום לחבר את הכיסוי של הגופרו כדי שלא ייפול, ואני אסיים עם גומיה. בשביל להפעיל את הגימבל לקחתי את הסוללה, את זה אני מקבל עם הגימבל עד לפה, שיש לזה מחבר אחר. אני חתכתי את המחבר, חיברתי את הכבלים של הפלוס והמינוס לסוללה. אז בשביל להפעיל אני מחבר את זה פה. יש לי פה מקום לפאוור, שזה לחבר את הסוללה. אני מחבר, זה מעבב באור אדום, זה מתקייל עוד רגע. עכשיו חזרנו, אחרי שהגימבל התקייל, אתם רואים, הוא ממש, רק שאם שמים אותו יותר מדי לצד הזה, זה בשביל שלא ייתקע במנוע, הוא זז ככה, אבל הצד הזה הוא עובד סבבה. הוא זז קדימה ואחורה, אתם רואים איך זה נשמר במקום. הרחפן לא יזוז עד לפה, אז זה לא באמת חשוב, ונתראה בחוץ. רק לפני שאני מסיים, אני צריך להראות לכם שאנחנו נחבר אליו את הגימבל, אז הגימבל ייגע ברצפה, אז אנחנו צריכים להוסיף לו פה משהו רך, משהו שלא יכביד עליו יותר מדי, בשביל שהגימבל לא ייתקע ברצפה. אוקיי, אז זהו, ואני אראה לכם איך הרחפן טס עם הגימבל. אוקיי, אז אנחנו בחוץ, אני מראה לכם איך הרחפן טס. אתם רואים שהרחפן הוא יותר בצד, כי בגלל שכל כובד המשקל שלו זז עם הגימבל, ובגלל שהמנוע שם, הרחפן זז לצד. אז צריך כל הזמן לשים לב איפה מטיסים. זה גם, אם יש רוח, אז קשה להטיס, בגלל שהגימבל והמצלמה מאוד מכבידים על הרחפן, ואפשר לשים את הפול גובה, כמו עכשיו, אני שם את הפול גובה עם הסטיק השמאלי, ועדיין אני לא כל כך... Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore.